באתי לשאלה קטנה ממש, אבו מוחסן, היקר. איפה הקו טלפון בדירה? כבר 5 שנים, מאיר, אנחנו מתקשרים לחברת הטלפון ואומרים לנו אין. כפי שאתה רואה, אנחנו לא שייכים לא לרשות הפלסטינית ולא לישראל. אנחנו באזור C. אזור C, נכון. אז אין קו טלפון. אין. הלוואי והיה. אבל אין. עכשיו, שאלה אחרת, שונה לחלוטין. כן. מה הסיכוי שהשכונה הזאת מרושתת כחממת וי-פיי? עבודה ערבית בערוץ הישראלי.